כן, אז בואו נתחיל קודם כל עם כמויות המשקעים עד 19:00, שזה ממש לא מזמן, זה מיום חמישי, כן? עד עכשיו 19:00. תראו את הכמויות, מאוד מרשימות, השומרון ממשיך להוביל 88 מילימטרים, צוריאל בגליל העליון 87 מילימטרים, חרשי בגליל המערבי 82, צובר, ירושלים 80, ואז גם בנגבה כמויות יפות 79 מילימטרים, כרמיאל 71, תל אביב מדשדשת מאחור עם 44 מילימטרים, זה גם טוב. האמת שאחד האזורים שבו ירדו הכי פחות זה דווקא בנגב, באר שבע ירדו 4 מילימטרים, אבל סוף סוף אנחנו חוזרים למצב הרגיל, שעיקר המשקעים הם בצפון הארץ ובמרכזה, ולא בדרום כמו שהיה לנו בשנים האחרונות. בואו נעבור למה שצפוי לנו הלילה, אז אנחנו מדברים על כך שממשיך לרדת גשם גם בשעה הזאת, לא גשם חזק מדי, בצפון הארץ ובמרכזה, מחר גם כן, אבל מחר זה יתמקד בעיקר בצפון ובחוף. הנה הטמפרטורות הלילה, ממשיך להיות מאוד קר בערים, 5-7 מעלות לאורך מישור חוף, 10-11, בצפון הנגב 9 מעלות, באילת 11 מעלות. הנה כבר הטמפרטורות למחר, אמרנו גשם, בעיקר בצפון ולאורך מישור החוף. טמפרטורות באופן יחסי בערים עולות, מחר 12 מעלות בירושלים, זה חם. יחסית לימים האחרונים, לאורך מישור החוף 14-16, גם בצפון הנגב 16 מעלות, באילת 22 מעלות. הנה התשקיף שלנו לימים הקרובים, פחות גשום מהשבוע האחרון. מחר כאמור, גשם בצפון ולאורך מישור החוף, לא מאוד חזק, יכול להיות מלווה בסופות רעמים וברקים. אבל בעיקר אופי של גשם מקומי, שלישי, רביעי, רגיעה, רביעי, יתחיל שוב פעם גשם בעיקר בצפון. בלילה בין רביעי לחמישי הוא יתחזק, אבל כבר בחמישי בצהריים הוא יסתיים. שישי נכון לעכשיו, נראה אפילו בהיר. תודה רבה, שרון. תודה.